דוקטור ג'ונס, חברה ליטל גלבוע, בן ארי, ימין, לפנים, שמאל, ימין לאחור, שמאל. שני ניטורים ימינה, שני ניטורים שמאלה, לפנים לאחור, הצידה, נפילה על שתיים, כתף כתף, אגן אגן, ידיים ימינה שמאלה, למעלה למטה, סיבוב מחייה, וזה כל הריקוד, שיהיה לכם בהצלחה. Sometimes the feeling is right. You fall in love for the first time. Heartbeat and kisses so sweet. Summertime love in the moon.